שלום לכל תלמידי איזי ווי, יש לנו כאן שאלה ממועד אפריל 2021, זה הפרק השני באנגלית, ושאלה מספר 16. אז בואו נפתח את מה שיש לנו כאן. According to the last paragraph, קוקס greatest discovery was finding, כלומר, לפי הפסקה האחרונה, הגילוי הגדול ביותר, או החשוב ביותר, של קוק, היה למצוא, ואז שואלים אותנו בעצם מה היה הגילוי הגדול ביותר של המדען הזה. אז באמת אופציה ראשונה היא לקרוא את כל הפסקה, אבל חדי עין ישימו לב למילת המפתח, The greatest, שזה בדיוק מה ששואלים אותנו בשאלה, מה היה greatest discovery של קוק, כלומר מה היה הגילוי החשוב ביותר שלו, ואנחנו מוצאים את המשפט הזה 음, ככה בולט לנו באמצע פסקה, אז בואו נמשיך לקרוא אותו. The greatest of Koch's discoveries was made in 1882 when he found the germ that causes tuberculosis, או איך שלא רואים את המחלה הזאת, כלומר הגילוי החשוב ביותר של cook אה, נעשה ב-1882, כשהוא מצא את אה, החיידק שגורם ל... טוברקולוסס או איך שלא קוראים למחלה הזאת, ולכן ישר נחפש אם יש לנו את התשובה, כלומר החיידק שגורם למחלה. אז אם נעבור על התשובות, בתשובה מספר 1 כתוב that cholera is caused by a germ, ונשים לב שאין בכלל את המילה cholera אין עניין של סיבה ותוצאה, זה לא עוזר לנו שכולרה נגרמת על ידי חיידק, זה לא נאמר במשפט הזה שקראנו, ולכן אפשר לפסול את תשובה מספר אחת, נעבור לתשובה מספר שתיים, a cure for anthrax, אז כאן נכון שיש לנו איזשהו שם של המחלה, אבל אין לנו את המחלה הגדולה הזאת, tuberculosis, זה לא אותה מחלה, אפשר גם לקרוא את כל המילה, לשים לב שזה מתחיל ב-T וזה מתחיל ב-A, לא אותה מחלה, ביי ביי. תשובה מספר שלוש, a method of staining germs with dyes. אז גם זה לא מוזכר לנו בכלל במשפט, אפשר לפסול את התשובה הזאת. מאחר ופסלנו שלוש תשובות, אפשר לסמן את תשובה 4 כתשובה הנכונה, אבל בואו באמת נקרא אותה ונראה the germ that causes tuberculosis, כלומר חיידק שגורם לטוברקולוסיס, זאת התשובה הנכונה שלנו, ולכן התשובה הנכונה בשאלה 16 היא 4. According to the last paragraph, Coke's greatest discovery, was finding the germ that causes tuberculosis.